בעצם, הנה, עכשיו הוא נשך אותי. זה לא נורא. הוא עושה בעיקר רעש. זה פשוט מדהים עד כמה זה נראה מזעזע וזה לא מורגש. 5 נחשים לתאה חסרת רגליים קמטן. אוקיי. ועוד 2 עקרבים. וואי, וואי. בוא נשמור מרחק, ריחוק חברתי כזה. 2 מטר. הכל סגור חזק. הכל סגור כמו שצריך, בוודאי. סופר סופר חזק. אני מאוד אוהבת לטייל. גם אני. אבל אני לא אוהבת כשאני מטיילת בטבע, שאני לא לגמרי מודעת לאן אני הולכת, מה אני עושה, ואני מפחדת שיצוץ איזשהו משהו מפחיד מבין הסלעים, מבין השיחים, איזה נחש, איזה עקרב, איזה משהו. טוב, זה קצת אירוני שאת אומרת את זה בזמן שאת יושבת על סלע בטבע. בדיוק, ואני לא נינוחה. אני מבין לחלוטין את הפחד, אבל את המצב שממנו מפחדים אפשר למנוע בככה. מבחינת איך לשמור על עצמך מהדברים האלה, ברגע שאת בודקת ברמת העין טיפה בזוויות של הסלעים ורואה שאין כלום ולא מכניסה את הידיים לאן שאת לא צריכה, אלה בעלי חיים שבעצם מחפשים את השקט שלהם. כלומר, הוא לא יבוא אקטיבית על מנת להקיש אותך. אני מציץ כאן, אני רואה שהכל בסדר, וכל זמן שלא הכנסתי יד, לא הכנסתי רגל, לא הנחתי אותם במקום שאני לא רואה, איפה שהעין לא מגיעה, היד הרגל לא מגיעות, בזה סיימתי את הסיפור. דוד, לוחד נחשים, מומחה בזוחלים ובכל מה ש... מלחיץ. אני עכשיו בטבע, ומולי עולה לו נחש. מה אני עושה? אני עומדת קפואה, אני בורחת, אני מנסה להזמין אותו לדייט, מה? פשוט לקחת רוורס אחורה, הוא לא ירוץ אחרייך, הוא ימשיך בעניינים שלו. כל הקטע הוא בעצם לא להפחיד אותו ולא להבהיל אותו, כלומר אני פשוט אעמוד, לא אזוז, כמה רגעים הוא ימשיך לדרכו, אני אמשיך לדרכי ולא יקרה שום דבר. אם אני מרגישה קיצה, אוקיי? איך אני יודעת אם זה משהו שהוא מסוכן, או שזה הקיצה של זבוב או דבורה? הדבר הכי חשוב הוא כמובן אם ראית משהו מבעל החיים לנסות לזכור כמה שיותר פרטים. כי מכאן אפשר לנסות לבנות סיפור מקרה, שבעצם ייתן לנו איזושהי אינדיקציה לזה של מסוכן, לא מסוכן. פרופיל של החשוד. בדיוק, אבל מן הסתם... פלסטרון. חד משמעית, אם את מרגישה איזשהו משהו, כמובן צריך ליצור קשר עם גורמי הרפואה. נראה לי עקץ אותי משהו, רק מלדבר על זה. מה עושים אם כן הוקשנו על ידי נחש? אז בואי נקפוץ רגע לנחשים ואני אסביר לך. עד שהתרחקנו מהם, יאללה. אם וכאשר הוקשנו, אנחנו לא נוגעים בפציעה, לא מת... איך תתגרבי, זה וואי. אני רק עושה רושם שאני אמיצה, אני לא באמת. אז יאללה, תראה לי מה הבאת לנו. אוקיי. אז בואו נתחיל מזה, יכול להיות שהוא ינסה לנשוך, אני לא יודע. זה ארסי, לא ארסי? לא, זה לא ארסי, זה בחור שנקרא זאמן שחור. נתת לו שם? לא, האמת שלא, הם אף פעם לא עונים, אז ירדתי מהקונספט של שמות נורא נורא מהר. גם במכונת כביסה שלי לא עונה ועדיין יש לו שם. אוקיי, אז זה כבר בעיה אצלך. הבעיה לא אצלי. זאמן שחור. כן, זה זאמן שחור, עכשיו... פה הוא נראה קצת בגווני אפור כזה. הם מתחילים את החיים שלהם בעצם בצבע חום עם נקודות או אפור עם נקודות, שזה מה שיש לי כאן. זאת אותה חיה לגמרי, וכשהוא מגיע לגודל של בערך מטר, הוא משנה את הצבע לצבע שחור, ולכן הוא נקרא זאמן שחור. רגע, תיזהר, הוא מגיע ל... כן, הוא כזה... הוא שובב. נראה לי אני אקרא לו נחום. או, אתה כזה חמוד כשאתה לא יכול לעשות לכלום. נחום, נחום. היה נחמד להכיר אותך, נחום. תהנה, תגדל ואל תקיש אף אחד. תמזגי אותו לתוך הסלע. יאללה, ביי, דרך צלחה. הוא רוצה להישאר בכלי? אופה. אז אמרנו מישה? מישה. יאללה. ביי ביי, מישה. אני מפחדת. עזרה? איפה הוא? נעלם. מישה! אין, הלך. מבקרים יקרים, אם אתם מגיעים לפה, לא להכניס יד מתחת לסלע הזה, יש מתחת את מישה זאמן שחור. הוא לא יעשה לכם כלום, אבל פשוט אל תכניסו את היד. טוב, היה לי כיף לשחרר, בוא נשחרר עוד. יאללה. זה לא נחש? אין לזה רגליים, יש לזה ראש טיפה בולט וגוף גלילי ומוערך, אבל לא, זאת לטעה חסרת רגליים. או, אני מזדהה איתה משום מה. האמת שכן, לטעה חסרת רגליים מצד שני זה קצת דיסוננס קוגניטיבי. מתוך 4 אין לה אפילו אחת. הדבר הזה אוכל שבלולים וגורי עכברים, זה מה שהוא עושה בחייו. הוא לא מסוגל להקיש, הוא לא מסוגל לעשות כלום. השיניים שלו עגולות כדי לפצח קונחיות. רגע, לא נתנו לו שם. איך נקרא לו?
אולי היא תהיה בת. האמת שזה זכר, אז זה קצת בעיה. בוא נקרא לו סתיו. סתיו. זה יוניסקס, הולך. כן. רגע, הוא לקח הפוך, הם לא גמישים כל כך, הם לא כמו נחשים. רואים את הקמת? עכשיו רואים את זה יפה. ורואים את החור של האוזן, ורואים את העיניים. לטעה בלי רגליים. לטעה בלי רגליים, תעברו על כל הגוף, לא תראו רגל אחת. אופה, הוא כבר רוצה לבד. ביי, סתיו. אתם רואים, הוא הרבה יותר מגושם מנחש. לצורך העניין זה הבועה של הנחשים בישראל. ברגע שאני לוחד את זה ולא שמתי כפפות, כשאני נכנס הביתה, שואלים אותי מה עוד פעם לחת הנחש מים? בדיוק זה. די שהוא לא ילחץ. זה אחיין שלי עושה בטיטול. בואו נגיד לו להתראות, אבל לא לפני שניתן לו שם. לא, זה התפקיד שלך. נקרא לה אורה. אורה? אני רוצה שם של בת, נו. בסדר, אני לא יודע אם זה בן או בת, אבל זה כנראה יצטרך להיות אורה הפעם. שימו לב, אתם רואים את הצבעים שלו? זה מאוד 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 בולט. הנה. עכשיו, זה מין בלתי מזיק, זה נקרא נבו יריחו. הם נים גדולים לפחות פי 1.5 מהדבר הזה במקרים קיצוניים. זה שווה ערך להקיצת דבורה. מה שאתם רואים פה זה דבורה באריזה מפחידה. אני פשוט לא מציק לו ולא קורה פה שום דבר. אני כמובן לא מציע לעשות את זה, כן? זה לא מצב נורמלי. הקרב שיגיעו אליו לא נכון או יתקרבו אליו באופן כללי, יעקוץ. יש? יש לי הקרב על רגל. הוא הולך לעקוץ אותי, הולך לעקוץ. וסתם, זה רק פרוטזה, הוא לא יעשה כלום. יש לנו כאן צפה. אותו אנחנו נראה, מה שנקרא, משוט למעלה, לא נוציא אותו ונציק לו, ומצד שני גם לא נשחרר אותו כאן, כי האזור הוא קצת מטויל, וחבל לגרום למפגש מיותר. אותו נרחיק, כל מה ששחררנו כאן היה בלתי מזיק. אני עוד אני יכול להיכנס. אתה יכול את העדשה עצמה בלי האצבעות. לא להתגרות, לשמור מרחק. לגמרי. לתת כבוד והם יכבדו אותי בתמורה. ואם חלילה נעקצתי או הוקשתי, אז דוד אומר, לא לעשות כלום, להתקשר למד"א, לא לזוז. תשלחו הודעה בקבוצת וואטסאפ של הצפאים, לא את אשתי סגל, בבקשה.